בוקר טוב לכולם, לי קוראים אמיר, יחד איתי, מנחה ביחד, אתי, אנחנו תכף נציג את עצמנו, יש פה את ולריה מאונו, יש איתנו פה צוות, המושב שלנו הבוקר יעסוק, בעצם אנחנו מדברים כל הכנס, אנחנו בסימן שותפויות. אני חושב שכל מי ששמע גם את סגן השרה וגם את רם שפע, ושמע על החזון שלהם ועל הרפורמות, וניסה לחשוב, רגע, אבל איפה זה יקרה כל הדבר הנפלא הזה? מי יוביל את זה? מי יתכלל את זה? אני חושב, אנחנו אומרים, כמו בסרט ההוא, שנקרא החשוד המיידי, אלה הרשויות המקומיות, בעצם נמצאות בדיוק במקום הזה, שאם מדברים על סוגים חדשים של שותפויות, בלתי פורמלי ופורמלי, זה יקרה שם, זה יתוכלל, אני חושב, שם, בזה יעסוק המושב שלנו. רגע, אני אעשה שיתוף מסך ככה. נעשה שיהיה לנו את השקף יפה, פה, אוקיי. אז בדיוק על זה אנחנו נדבר. מה שיפה במושב הזה, אנחנו ניגע בדברים, גם בצד האקדמי-מחקרי שלהם, וגם בצד הפרקטי, היישומי שלהם בשדה. יהיה לנו שילוב ממש יפה פה במושב הזה, עד רבע ל-12 של אקדמיה שדה. אנחנו נפתח תכף עם נעמי בצד המחקרי, וכל אחד יציג את עצמו. אחר כך נעבור לשטח ונראה מה קורה בקריית אונו. אנחנו נחזור למחקר עם יובל, ואחר כך שוב נצא לשטח ונראה מה קורה בראשון לציון, מה קורה במועצה האזורית חבל אילות. אז כמו שאמרתי, יחד איתי, דוקטור אתי אייסלר. היי אתי, אם את רוצה ככה גם כמה מילות פתיחה להציג את עצמך. שלום לכם, אני בכבוד להיות פה. אני חושבת שזה עוד צעד בהעלאה בשידור של החינוך הבלתי פורמלי, ואני שמחה להיות שותפה למהלך הזה, ותודה אמיר לך. יופי, ולמירי, כן, וכל צוות אונו, ולריה פה איתנו, יש עוד. אז אני יכול, זאת אומרת, תחום המחקר שלי בתוך העולם של הבלתי פורמלי הוא התחום הדיגיטלי, הוא התחום של הרשתות, הוא התחום המרחבים הדיגיטליים של בני הנוער, ונמצאת פה, ויש לי כבוד גדול, נמצאת איתנו פה פרופסור זווית גרוס, המנחה שלי בעבודת הדוקטורט, מרצה היום במסלול לחינוך בלתי פורמלי באונו, כמו שאמרנו, עבודת הדוקטורט שלי בנושא הזה של בריונות ברשת, באוניברסיטת בר אילן, בהנחיה של זווית גרוס שנמצאת פה איתנו. אני מלווה רשויות מקומיות, אני אדבר על זה בייצג האחרון, בפיתוח והטמעה של תוכניות חינוכיות, בהקשר הזה של מוגנות ומניעת פגיעה ברשת. באמת הייתה לי זכות לפני כן להיות בצוות ההקמה ולנהל את תחום המניעה של המטה הלאומי להגנה על ילדים ברשת של 105, ורק על הדבר הזה יכולנו, היינו לעשות מושב על הנושא הזה של הקשרים והשותפות אולי, של החבא עם המרחבים הדיגיטליים, אבל זה לא הנושא של המושב שלנו היום. אז פשוט מפה אנחנו נתחיל ונצא להיצג הראשון שלנו, עם דוקטור נעמי אשר, שתכף תציג את עצמה. אז נעמי, את יכולה ככה לצאת ממיוט, לשתף, ולכל מציג אני אתנצל מראש שאני אהיה האיש הרע, יש משהו כמו 10 דקות, אולי ניתן איזו חריגה גרייס כזה של דקה שתיים, אבל ככה אתם לא רואים, אבל פה מולי יש שעון, והוא מנהל אותנו. אז אלייך נעמי. תודה. טוב, אז בוקר טוב, שומעים אותי? כן. יופי, מעולה. אז אני אציג את עצמי בקצרה. אני בוגרת וסיימתי את הדוקטורט שלי בבר אילן אצל פרופסור שלמה רומי, ובעצם רוב שנות התעסוקה שלי, התעסוקה המקצועית שלי, היו בחינוך הבלתי פורמלי. בתור נערה אני התבגרתי בחינוך הבלתי פורמלי ולא בחינוך פורמלי כמו הרבה מאוד שמגיעים לתחום. ורגע אחרי צבא כבר הייתי שם בשלב הראשון בהתנדבות, לאחר מכן
בתפקידים שונים, מנחת מועצת נוער מדצים, וב-12 השנים האחרונות ניהלתי את מחלקת נוער צעירים וקהילה בעיריית הוד השרון. זה ככה בגדול על רגל אחת, ומפאת קוצר הזמן אני ארוץ קדימה. ונתחיל. טוב, אז בעצם כשהגעתי לתחום המחקר, זה היה כבר לפני לא מעט שנים, הדוקטורט לקח לי די הרבה, אני מודה, ובעצם האופן שבו מדברים היום על שילוב, על המשמעות, לא דובר באותם סדרי גודל, וגם כל המהלכים שאנחנו רואים וחווים אותם היום, לרוב האנשים פה אני לא צריכה להגיד שלפני 20 שנה, כשאני התחלתי בתור מדריכת נוער, זה לא השדה שיש היום, לא בתחום השטח עצמו ולא באקדמיה. ובעצם כשהתחלתי את עבודת הדוקטורט, אז ככה חיפשתי ובאמת מחקרים בבלתי פורמלי, אנחנו יודעים שאין הרבה, ומה שהתחברתי אליו זה על אותה תפיסה שמעודדת את השילוב, בזמנו דיברו הוליסטי, ובאמת על הראייה מבוקר עד ערב, וזה בעצם היה השלב הראשון שאליו התחברתי. ובאמת איך החינוך הבלתי פורמלי יכול להיות שם משמעותי עבור התלמידים, איך הוא יכול לעשות שינוי בעצם הדברים שהיום מדברים עליהם בצורה כל כך ישירה, שקודם שמענו את חבר הכנסת מאיר יצחק הלוי, סגן השרה, מדבר על השינוי שרוצים לעשות, היה נראה בזמנו כחלום רחוק על גבול הבלתי ישים. ובעצם זו הייתה ההתחלה של מה שאני חוויתי בשטח מצד אחד, ומצד שני הרצון לצאת לשדה המחקרי, ולצאת לדרך עם איזשהו מחקר שהוא קצת אחר. ואני אדבר על זה בהמשך בנוגע לקשיים שחווים סביב זה, ואם לא אז תזכירו לי בשקף האחרון. ובאמת המחקר שלי מדבר על שילוב החינוך הפורמלי והבלתי פורמלי, השוואה בין תפיסות של עמדות של אנשי חינוך, הורים ותלמידים מרמות רמות חברתיות כלכליות שונות. זה מחקר שהתפתח לאט לאט למשהו שהיה בעיניי מאוד מאוד רחב, קצת שונה מהתוכנית המקורית, אבל תוך כדי העשייה נוצרו עוד כיוונים שאליהם מתבקש ללכת. אני לא אכנס פה לכל השדה הזה כי הוא ארוך, או שדה המחקר שחקרתי הוא ארוך ומורכב מהרבה מאוד נקודות ודברים, אבל אני אתייחס לכמה נקודות עיקריות, כשבעצם הדבר העיקרי הוא שנכנסתי לאיזשהו מחקר שלא היה קודם. ובעצם המטרה הייתה לבחון את העמדות כלפי השילוב של השותפים במהלך החינוכי. המחקר נבנה, אני רואה מלא ריצודים, זה רק אצלי? או גם אצלכם? אוקיי, המחקר נבנה בעצם בעקבות חלק איכותני, שאלון חצי מובנה, ומשם יצאתי לבנייה של שאלון מאוד מאוד מורכב, כי הוא לא היה מושתת על משהו אחר. ולכן הוא פתח נישה חדשה, שהיא גם בעצם נישה למחקרים עתידיים. אז באמת הדברים העיקריים שיש במחקר הזה, ומה שיש לו לתרום הלאה, זה השאלון הייחודי, שיכול להוות פתח לשאלוני המשך, לשימוש בשאלון הזה, להמשך הדרך, ואני תכף אספר עליו בקצרה. ובעצם המשמעות של זה היא שמבחינתי, כשאני הגעתי, אז לא היה לי על מה להתבסס, שמדבר חינוך פורמלי ובלתי פורמלי, אקדמי, מחקרי, שמכוון כמכלול. זאת אומרת, יש הרבה מאוד מחקרים בבלתי פורמלי, שמתייחסים לנושאים מסוימים, ולא מדברים על החינוך הבלתי פורמלי כמכלול. גם פה אני חייבת להגיד, זה היה אתגר מאוד מאוד גדול, אבל בעיניי המפתח שעליו אנחנו צריכים לדבר הוא המפתח של פתיחת נישות חדשות למחקר בבלתי פורמלי,
ואני אגיע לזה תכף. אז באמת נבנה מודל שמתוקף ביחס לפרמטרים השונים שעליהם מבוסס המחקר, והנושאים העיקריים של המחקר בעצם, שאליהם התייחסתי למקומות שבהם אנחנו רואים או לא רואים שילוב, שבהם אנחנו רוצים להתייחס ולקיים את השילוב הזה, והמקומות שבעינינו זה פחות מתאים, גם כאנשי חינוך, גם כהורים וגם כתלמידים, זה בעצם המבנה, הזמן פעילות, שאת זה אנחנו מכירים כבר היום בשדה, שיש פעילות, גם בזמן הפורמלי יש פעילות בלתי פורמלית לא מבוטלת, התוכן, בעצם אם מדברים על אותו תוכן בשתי המסגרות, ונוצר איזשהו קשר לעמוד, שיכול להיות שפיזית הם לא יושבות באותו מבנה, אבל בעצם יש איזושהי תקשורת, ובעיניי חלק מהדוברים אחריי יספרו על מודלים שבדיוק מתייחסים לזה, שיתופי פעולה כמובן, והתקשורת בין הגורמים השונים. ובמחקר יש לא מעט ממצאים שנוגעים לאותם פרמטרים, ונוגעים לנקודות אחרות לגמרי שבחרתי לא להיכנס אליהם פה כי זה רחב מדי, ובעצם אם אני ככה רוצה להציג ממצא אחד שהיה מאוד מאוד מעניין, הוא ממצא של, שבו ההורים מהמצב החברתי-כלכלי הנמוך יותר היו יותר בעד שילוב. עכשיו, על פניו יגידו אנשי השטח, מה זה ברור? אבל בעצם, אם אני מסתכלת על המחקרים שיש בנושא, אז המחקרים דיברו הרבה מאוד על העובדה שהורים מהמצב החברתי-כלכלי הגבוה שולחים יותר לפעילויות בלתי פורמליות, שותפים יותר בפעילויות בלתי פורמליות של ילדיהם, מתייחסים בהרבה מאוד מובנים לשדה הזה כחשוב, יש יותר מעורבות של בני נוער, בהתנדבות נוער, בשייכות קהילתית וכו', דווקא במצב החברתי-כלכלי הגבוה. מתוך זה, השערות המחקר, שמן הסתם חייבות להיות מבוססות על מחקרים אחרים, התבססו על המחקרים האלה, ובעצם הציפייה הייתה ש... אנשי חינוך, הורים ותלמידים, מצב חברתי כלכלי גבוה, יהיו יותר בעד שילוב, והממצא הזה בעצם מציג סיטואציה שהיא אחרת, כששאר הנתונים בהקשר הזה, הצביעו על נתונים דומים בשני הצדדים, שגם ההורים פה וההורים, שגם, סליחה, אנשי חינוך בשני הצדדים, היו בעד שילוב החינוך הפורמלי והבלתי פורמלי באותה מידה, גם אנשי החינוך הפורמלי וגם אנשי החינוך הבלתי פורמלי, אני חייבת לציין, וזה ככה בגדול וממש על רגל אחת בנוגע למחקר שלי. ואני רוצה בעצם מתוך מה שהצגתי לכם לדבר רגע על השילוב החסר בעיניי, וזה עלה פה קצת קודם, גם אמיר העלה את זה, ובעצם השילוב החסר שאנחנו מדברים עליו הוא שדה ואקדמיה, פרופסיה ואקדמיזציה, המילה שקצת קשה לבטא כפי שאמרת. אז באמת בהקשר הזה, אני מרגישה שאת רוב חיי ביליתי בשדה. והשיח באקדמיה הוא מאוד מאוד שונה. השיח באקדמיה מתייחס ושם את החשיבות על מקומות אחרים. הרבה מאוד פעמים, לא תמיד. מאשר בשדה. ובשדה קורים דברים מדהימים, הרבה פעמים יוצאי דופן, ייחודיים ומשתנים בין רשויות שונות, בין אזורים שונים, בין ארגונים שונים שפועלים בשדה. ובעצם הדבר הזה לא מספיק צף ברמה המחקרית. ואני מנצלת כמעט כל במה שיש לי, תמיד ככה לבוא ולהגיד, במיוחד לחבר'ה בשדה, כשאתם הולכים ללמוד, וזה לא משנה אפילו אם זה בתואר הראשון בעבודת הסמינריון שלכם, שימו כמטרה דווקא לחקור את השדה שממנו אתם באים. כי בעצם מה שקורה זה שהשדה הוא כל כך רחב, יש בו מגוון עצום של נושאים, תחומים, התנסויות, שברמת המחקר הן לא מספיק חשופות, מוכרות, וככל שהמחקר יתרחב, ככה גם כל התהליך של מה שקורה בשדה החינוך הבלתי פורמלי יתרחב. אמיר, אני רואה אותך, אתה עומד אצל. תודה, כן, הנה. כן, דקה אחרונה. הגשת אותי. אז באמת, באמת תודה. אני רואה ככה, את רוצה, ולריה, להגיד מילה להתייחסות לפני, ובכלל. אני אשמח אם עוד רגע אני אוכל לסיים. כן.
ואני אשמח לענות. אני לקחתי ככה משפט שהוא המשך למשפט שככה היה, המשפט הקודם מדבר על זה שהחינוך הבלתי פורמלי נתן לאורך השנים מענה לצורכי החברה ובעל יכולת השתנות גבוהה, אבל זה המשפט שהוא בעצם בעיניי מחבר את אנשי השדה ומדבר על העובדה שאחד הדברים שלאורך השנים החזיקו את שדה החינוך הבלתי פורמלי היא היותו מבורך באנשי חינוך שהבינו מאוד את החשיבות שלהם גם אם היא לא הייתה באותה הכרה שאנחנו מתחילים לחוות היום ושעשו את עבודתם החינוכית על הצד הטוב ביותר וזה משפט שככה מאוד מאוד מוביל אותי ובזה אני אסיים ותודה רבה. תודה. אני יודע תודה, אני יודע שחנה בקריית אונו תכף צריכה לדלג לפגישה אחרת ואנחנו לא רוצים להחמיץ את ההצג שלה. נדלג לחנה, אחרי זה אולי ניתן עוד איזה זמן לשאלה או שתיים, וכמובן יהיה לנו גם דיון בסוף. בשמחה. אז קודם כל תודה רבה על ההתחשבות, נעים מאוד. אני חנה, אני מנהלת את המחלקה לנוער וצעירים בקריית אונו. אני במחלקה כבר תואר כבר 9 שנים. בכללי עליי יש לי תואר בחינוך וניהול ותואר שני בייעוץ ופיתוח ארגוני. איתי יושבת מאור. היי, אני מאור, אני בת 33, אני פה במחלקה ממש השבוע חוגגת 4 שנים, מנהלת את יחידת הנוער. יש לי תואר ראשון בעבודה סוציאלית ותואר שני בניהול ופיתוח מערכות חינוך בלתי פורמליות בבר אילן אצל פרופסור גוס. אני אשמח שיפתחו לנו את השיתוף, את אפשרות השיתוף, ועד אז אני אספר קצת על המחלקה לנוער וצעירים. המחלקה לנוער וצעירים לא יושבת תחת אגף החינוך, זו מחלקה עצמאית, שזה חשוב קצת להבנה של איך אנחנו מתנהלים. אנחנו עובדים בצורה אדוקה ביחד עם אגף החינוך, עם החינוך הפורמלי, ויחד עם זאת אנחנו שתי מחלקות נפרדות. מחלקת הנוער קיימת כבר שנים רבות, יש מתחת המחלקה 9, 5 תנועות נוער, 2 מועדוני נוער וארגונים רבים שפועלים. באופן קצת מידע, אנחנו נמצאים על 70% בני נוער פעילים במחלקת הנוער, זה אחוז מאוד מאוד גבוה. השנה גם ראינו עלייה משמעותית בפעילות המועדונים. אנחנו אחראים על כל החינוך החברתי ערכי בעיר, וגם בשיתוף פעולה הדוק וביחד עם מפקחת של מנהל חברה ונוער, שגם נמצאת איתנו פה, רונית שדה, מסייעים לכל הנושא של החינוך חברתי ערכי בבתי הספר. אז מה שהיום אנחנו באות לספר לכם זה בעצם על תוכנית מחנכים ביחד מבוקר עד ערב. התוכנית עצמה הוקמה לפני, אפשר להגיד 8 שנים בתוך העיר, במטרה לחזק את שיתופי הפעולה בין החינוך הפורמלי לבלתי פורמלי וחיזוק הרצף. חשוב לנו, לפני שנתחיל להיכנס לעומק, ואנחנו בעיקר נדבר על איך אנחנו עושים את זה פה בעיר, קצת לדבר על התפיסה. אז התפיסה הגיעה גם מתוך המדיניות של ראש העיר ומחזיק, והסגן שלו מחזיק תיק החינוך, אבל גם מאנשי המקצוע שפועלים בתוך העיר והשטח עצמו. אנחנו בעצם ביחד מצליחים לייצר קשרים שרואים את ההזדמנויות גם לחינוך הפורמלי ולחינוך הבלתי פורמלי בתוך העשייה שלנו, גם לתת מענה למורכבויות שצפות ועולות. בתקופת הקורונה זה בא לידי ביטוי בצורה מאוד מאוד מובהקת, עם קשיים שעלו בתוך בתי הספר ברמה החברתית, ואת הפתרונות שנעשו על ידי תנועות הנוער והחינוך הבלתי פורמלי ברשות, והרבה מתוך זה, זה נושא של השילוב האינטרסים. זאת אומרת, ברור לכולנו שאנחנו רוצים שילד יהיה מוקף מבוקר עד ערב, ברור לכולנו שאנחנו רוצים שניתן את המענה הטוב ביותר, שיהיה תקשורת רציפה, שמידע יעבור בין בית הספר לחינוך הבלתי פורמלי. אם משהו קורה בתנועה, זה יגיע ליועצת בית הספר, ואם יש קושי בבית הספר, אנחנו נדע את זה בתנועה ונצליח לתת לילד את המענה האינטימטיבי. ופה ביחד אנחנו מצליחים לעשות איזושהי, אפשר להגיד, תפיסה הוליסטית שגם באה לידי ביטוי ביום יום של העשייה, גם בתוך בתי הספר וגם בחינוך הבלתי פורמלי. אז אחרי שהבנו את כל התפיסה שעומדת מאחורי זה, אנחנו נדבר פרקטי מה אנחנו עושות. קודם כל, נגד עינינו יש 3 משימות ככה בגדול. אני רק אגיד מילה, אתם לא, המצגת נשארה סטטית. כן, כן, בסדר, תודה. בסדר, אוקיי. כן, אז הנה, אז באמת את 3 המשימות העיקריות הגדולות שלנו אתם יכולים לראות פה. אז הראשונה היא עידוד למעורבות נוער בקהילה, אם זה הצטרפות לקבוצות מנהיגות. אז אנחנו לא רואים, אתם לא רואים את... תראי לנו, אנחנו לא רואים את השקף שאת מתייחסת אלינו. אנחנו עדיין על שקף הפתיחה.
באמת, מאוד מוזר. עכשיו אתם רואים. אז היה עוד שקף באמצע שלא ראיתם, והוא נתן נתונים בסיסיים קצת להבין את הסדר גודל של העיר, ועכשיו נעבור. אוקיי, אז נשאיר את זה ככה. אז עידוד מעורבות נוער בקהילה, כמו שאמרתי, יש מצד אחד הצטרפות לקבוצות מנהיגות, וגם התנסות בפעילויות חברתיות ערכיות במהלך שעות הלימודים, אנחנו נפרט על זה. עידוד לאורך חיים דמוקרטי שמתבטא בעיקר בקשר שלנו, של המחלקה, עם מועצות, עם מנחי המועצות, מועצות תלמידים הבית ספריות, ושיתוף פעולה עם תנועות וארגוני, תנועות נוער, ארגוני נוער, מועדוני נוער, כל מה שפעיל אצלנו, ביחד עם בתי הספר. מה שאתם רואים מצד שמאל זה איזשהו תהליך בסיסי, זאת אומרת יש פה נקודות ספציפיות שאנחנו פרקטיקות שאנחנו משתמשות בהן, אבל אנחנו ממש נרחיב את זה עוד רגע. אז בעצם איזה פרקטיקות אנחנו משתמשות? קודם כל אני חשוב להגיד שהנקודה הראשונה, עיצוב מחלקת הנוער כגורם מקצועי בתחום החינוך החברתי בעיר, היא איזושהי נקודה שהיא קצת ביצה ותרנגולת, זאת אומרת, היא גם נוצרה בעקבות הפרקטיקות שאנחנו משתמשות, והיא גם משהו שאנחנו כל הזמן מנסות לשמר. אני יכולה להגיד שבמיוחד עכשיו, אחרי תקופת קורונה, תקופה די ארוכה שהיה מאוד קשה להיכנס לתוך בתי הספר, גם אצלנו באופן ספציפי בעיר התחלפו מנהלות של החינוך העל יסודי, אז זה משהו שאנחנו צריכות כל הזמן מחדש להחזיר אותו, וזה נעשה בעיקר בעקבות עבודה משותפת עם רונית שדה שנמצאת איתנו פה, מפקחת על החינוך החברתי, הרכים איתם מנהל חברה ונוער. אני יכולה לתת דוגמה הכי קטנה שממש לדעתי משקפת את זה, וזה למשל כשרונית יושבת בפגישה עם מנהלת שמספרת לה על איזשהו קושי של כיתה או שכבה מסוימת, היא יודעת לשים אותנו כאיזשהו גורם מקצועי שיכול לענות, לתת מענה לצורך הזה. לדוגמה, פרויקט שעשינו, פרויקט שנקרא פרויקט קפטנים ביחד עם הנוער העובד והלומד, שממש ענה על צורך של בית ספר מסוים, צורך של גיבוש כיתה עם אקלים חברתי בעייתי ויצירת תחושת שייכות. ברגע שרונית הגיעה אלינו עם הקושי הזה, אנחנו מההיכרות שלנו עם התנועה ידענו להגיד, אוקיי, לתנועת הנוער עובד והלומד יש פרויקט שהם משתמשים בו לגיוסים בדרך כלל, בואו ניקח את הפרויקט הזה לגיוסים, נשנה לו את המתודה הטיפה ברמת התוכן, נכניס שם משימות, זה מין פרויקט כזה שהילדים מקבלים משימות שהם כקבוצה, ככיתה צריכים להשלים, נשנה את זה למשימות שיתאימו לצורך של בית הספר ונבקש מהם לעשות דברים למען הכיתה, למען אחד מהשני, למען המחנכת ועוד המון, וזה היה באמת אימפקט נורא גדול שיכל לענות על הצורך של הבית ספר. עוד דברים שאנחנו עושות זה מפגשים קבועים במהלך השנה עם מנהלת בית הספר והרכזת החברתית, בגדול שלושה מפגשים תחילת שנה כדי לבנות חליפה שהיא ייחודית לכל חטיבת ביניים, יש לנו פה שלוש חטיבות, אמצע שנה קצת להבין מה היה לנו, מה עד אפשר לעשות, וסוף שנה כמובן לסכם ולהבין מסקנות לקראת שנה הבאה, אבל זה קשר רציף גם במהלך השנה. אני יכולה להגיד לכם שאני בתור מנהלת יחידת נוער, כזאת חברתיות, יש כאלה שאני מדברת איתם הרבה יותר ממשתי לפעמים, אנחנו הגורם המקשר בין החינוך הפורמלי לבלתי פורמלי, זאת אומרת שגם כל צורך של בית הספר, וזה יכול להיות משהו גדול כמו שנייה מה שנתתי מקודם, וזה יכול להיות גם משהו נורא קטן כמו למצוא מקום התנדבות לנער אחר הצהריים, או איזשהו קושי שעלה איזושהי כיתה שלא מגובש, כבר אמרתי, אבל למשל בעיית אלימות שהם יודעים שקורית ודברים כאלו, וגם מהצד השני, אף תנועה או ארגון לא יוצרת קשר עם בתי הספר באופן עצמאי, הכל דרכנו, ככה שזה גם עוזר לבתי הספר שלא מתקשרים אליהם 81 אנשים, הם יודעים למי לפנות והם יודעים ממי הם מקבלים את המידע. חשוב גם לציין שכשרכזת חברתית או מנהלת רוצה לייצר איזשהו פרויקט שהוא חברתי ערכי בתוך בית הספר, אז אנחנו בין הטלפונים הראשונים שמרימים להם את השיחה כדי להיות שותפים לעניין, ודוגמה לכך זה חטיבה פה בעיר רצתה לעשות פרויקט של אקטיביזם לכל שכבת ט' שלה, והיא פנתה אלינו כדי שנסייע לה לבנות את הפרויקט, התהליך החינוכי, זאת אומרת המקום שלנו הוא לא בהכרח גם להיות פיזית במקום, אלא גם לסייע בתוכניות, בפיתוח של פרויקטים כאלה ואחרים בתוך בית הספר, כל מי שמתקשר לחינוך שהוא חברתי ערכי בתוך בית הספר.
כולל תלמידים עם יוזמות אישיות שרוצים לפתח אותם, ואתם עומדים שם לצידם. נכון, כן. תודה רוני. כמו הקשר עם הרכזת החברתית, אז גם הרבה פעמים זה מושתת על קשר עם אפילו מחנכים ויועצות, אם זה פנייה שלנו ליועצות או מחנכים בעקבות דברים שקורים אחר הצהריים, למשל איזושהי חס וחלילה פגיעה או מקרה אלימות או בעיה כזאת ואחרת אחר הצהריים, אנחנו נדע למי לפנות בבית הספר, אני אפנה ליועצת, ונוכל לחשוב ביחד מה לעשות כדי לעזור, כי כמו שאמרנו וגדוע לכולנו, מה שקורה אחר הצהריים הוא גם קורה או מושפע מהבוקר, ולכן ההסתכלות היא ביחד מול הדברים האלה. השתתפות של רכזי המחלקה שלנו, רכזי תנועת נוער באספת הורים, זה איזושהי בקשה שיש לנו מבתי הספר, אנחנו מביאים להציג לפני כל ההורים את הפעילות. מיפוי כיתתי זה כלי שהוא קריטי ומאוד מאוד חשוב לנו בתחילת השנה, אנחנו בעצם מייצרים מיפוי דרך שאלון אינטרנטי לכל החטיבות, לשלושת החטיבות, וכל הילדים מתבקשים לענות, כמובן שזה לא היה קורה בלי שיתוף פעולה של בתי הספר שממש שמים על זה דגש, מחנכת מוודא שכל הילדים יענו על זה, ואת הנתונים האלה הם גם יש לנו אינטרס וגם לבתי הספר לדעת מה קורה אחר הצהריים עם התלמידים שלהם. אנחנו יכולים לקחת את הנתונים האלה, ומה שאנחנו עושים זה בעצם פונים באופן אישי לילדים שלא פעילים אחר הצהריים, ואז בסיס תחומי העניין שלהם, שזו אחת השאלות, אנחנו מציעים להם איזושהי פעילות. אנחנו גם מעבירים את זה לתנועות הנוער ועוזרים להם למקד. אני יכולה להגיד לנוער העובד, לכו תעשו גיוסים בכיתה ד' אחד בבית ספר ניר, שם יש לכם פוטנציאל גבוה, וכמובן גם לבתי הספר שיודעים להגיד שוב מה קורה איתם, מה קורה עם התלמידים שלהם אחר הצהריים. שיתוף בתי הספר בלוז של התנועות, זה משהו שאנחנו עושים באופן קבוע במהלך השנה, פשוט מיידעים את בתי הספר מה קורה, איזשהם אירועים מיוחדים שיש בתנועות הנוער, הדבר הזה הוא גם כדי שבית הספר יתחשב בתלמידים, יש לנו פה תיכון אחד שמונה בערך 1,800 תלמידים, שליש מהם לפחות הם בצופים, ככה שכל פעילות גדולה של הצופים משפיעה באופן ממש ישיר על כל כיתה. אז זה גם מהבחינה הזאת כדי בעצם לייצר איזשהו סינכון בין הדברים, וגם כי נורא חשוב לנו לעודד את המחנכים, זאת אומרת, אני גם יודעה למשל על איזשהו אירוע, לאו דווקא כי הוא הפריע לאיזשהו מבחן או משהו כזה, אלא פשוט כדי שתדעו, תדעו שזה קורה ותשאלו את הילדים. שמעתי שהיה אתמול אירוע של הנוער העובד, איך היה? בואו תספרו לכיתה, לתת מקום למה שקורה. זה אחד התנועות, בואו ככה נסכם בעוד כמה מילים ואנחנו צריכים להתקדם. אז אני פשוט אתן כמה אירועים, מה שאת רוצה להגיד. אני אסכם, נראה לי פשוט נגמר לנו הזמן, אז מה שלנו היה חשוב לי לבוא ולדבר על מה שאנחנו עושים בפרקטיקה, כי בסופו של דבר אני אגיד, לא המצאנו את הגלגל, זאת אומרת, לא עכשיו הבאנו איזשהו משהו שהוא חדיש במובן הזה של לא חשבו מעולם על שיתוף הפעולה בין החינוך הפורמלי לבלתי פורמלי. ומה שמיוחד בעיר שלנו ומה שמיוחד בעשייה שלנו הוא בעצם הפרקטיקות היומיומיות שהופכות את זה מאיזושהי תיאוריה לפעילות הלכה למעשה שקורית ביומיום שלנו, של בתי הספר, של אגף החינוך. אנחנו באמת רואים אחד בשני שותפים לחינוך, מעבר למילה, אלא בעשייה היומיומית. אני חושבת שחלק גדול מזה, זה גם המיצוב שלנו כיחידה, כמחלקה מקצועית, לכל הנושא החינוך החברתי, כי לכל הנושא של הפעילות החברתית בבית הספר, גם בבית הספר וגם השעות אחר הצהריים. אין ספק שזה חלק בלתי נפרד מההצלחות שלנו, וחלק בלתי נפרד מזה שאנחנו מגיעים לאחוזי השתתפות מאוד מאוד גבוהים פה בעיר בפעילות אחר הצהריים. אני רוצה רק להוסיף מילה אחת, חנה היא חברה באופן מלא בצוות עיר, נכון שהמחלקה יושבת תחת העירייה, אבל המחלקה לא יושבת תחת החינוך, ויחד עם זאת השיתוף פעולה הוא מלא, היא יושבת איתנו על תוכניות עבודה, היא חלק מצוות עיר מורחב, ואני מדגישה כאן כי זו תפיסה עירונית, המחלקת הנוער פועלת בכל מיני זרועות, ומגיעה לכולם, אם זה עם הרווחה, ואם זה עם המתנס, וכו' וכו'. נפלא. תודה רונית, ותודה חנה ומאור. באמת ראינו כבר בתחילת המושב הזה את החיבור בין האקדמיה שדיברה על השותפות מהצד המחקרי, כבר ליישום של זה בשטח, והנה שוב אנחנו מדלגים למחקר, יובל בקר, הבמה שלך, 10 דקות, אם זה יהיה 9 לא נכנס.
בסדר, זה אומר שגם אם זה יהיה 11 לא נכנס. טוב, אז אני יכול לשתף. יופי. אז בוקר טוב, תודה למי שהצטרף והצטרפה. שמי יובל, אני לא ארחיב על עצמי יותר מדי, אני רק אגיד שאני בעצם מייצג פה, והמחקר שאני מדבר עליו התבצע במסגרת מרכז בובר לחינוך דיאלוגי, במכללת בית ברל, שזה מרכז שהקמנו בוגרי התנועות יחד עם המכללה, ושבעצם מנסה להיות נאמן לאחת מהאמירות של אחת מההוגות הגדולות של החינוך הבלתי פורמלי, פרופסור דיאנה סילברמן קלר, זכרונה לברכה, שאמרה שאת החינוך הבלתי פורמלי צריך ללמד כפי שהוא, כפי שהוא הווה. ואנחנו מנסים במרכז בובר, ב-20 שנה האחרונות, ליישם את זה, נושא מרתק בפני עצמו, לא לכאן. ודבר נוסף לפתיחה, אני אגיד רק שנמצאת פה זהבה אושריאל, שאם יש הורים ותומים ודוגמה ומופת לקשר בין רשות לתנועות נוער, זה מי שמובילה אותו זה זהבה, היא לא מכירה אותי באופן אישי, אז אני יכול להגיד את זה ככה בלי להתבייש. זהו, אני אדבר בקצרה על מחקר שעשינו כאמור, ועשיתי לו איזשהו פריימים פה בשקופית פתיחה, כי בעצם זה מחקר שכאילו עוסק במדיניות, אבל בפועל מה שיותר מעניין אותי, ואנחנו לא נגיע אליו היום, זה הסוגיה של איך בעצם כל השינויים שמתחוללים בשדה של החינוך הבלתי פורמלי, שינויים שהם הרבה מאוד ארגוניים, מדיניים וכולי, איך הם משפיעים על הפדגוגיה הבלתי פורמלית. זאת אומרת, אנחנו יודעים שהדברים לא פועלים בחלל ריק, וכשמשנים דברים בצורה ארגונית, זה גם משפיע על הפדגוגיה. ולקחנו מקרה מבחן של השפעה של חוק הרשויות המקומיות מ-2011, אני מניח שכולם כאן מכירים, שמה שבעצם הניח במרכז השדה את, זה, את הקיום של מנהלת יחידת הנוער, איך החוק הזה השפיע, היישום שלו על היחסים בין התנועות והארגונים לבין הממסד כאיזשהו מקרה מבחן, ואני אתקדם. יפה. בקצרה אני אגיד שיש שלוש תיאוריות שהנחו אותנו בחשיבה על המחקר. דבר ראשון שצערי עוד לא נאמר או שאני לא שמעתי בהקשר של הכנס הזה, כל הסיפור של השותפויות ודיברה הנואמת המרצה הראשית, דיברה על זה שהיום כולם מדברים על שורשים תף פי, ואני מניח, ולא רק אני, התיאוריות במחקרים שאני עובד דרכם, שההופעה של המגזר השלישי זה מסמן התחזקות של הנאו-ליברליזם, ולא סתם מדברים על שותפות, זה הרבה פעמים מסתיר את ההשתמטות של המדינה מהאחריות שלה, זו מסגרת תיאורטית מחקרית אחת שהנחתה אותנו, מסגרת נוספת, כל מה שקשור לבין השלטון המקומי והמרכזי, העולם עוסק בזה המון, בין הריכוזיות לביזור, לא ארחיב על זה, בבית השלישי שחשוב לציין אותו, שחגית קליבנסקי שאולי כאן כתבה עליו וגם יובל דרור, החינוך הבלתי פורמלי בעצם נע על הספקטרום הזה של בין ממלכתי לחתרני, עוד לפני שהייתה ממלכה, עוד לפני שהייתה מדינה בעצם, כשתנועות הנוער היו פה תרם קום המדינה, ואנחנו מדברים על תנועה שהיא מאוד מורכבת גם מבחינה תקציבית ותמיכות וכו', והחינוך הבלתי פורמלי צריך לבחור ולהחליט מי ואיך הוא רוצה להיות, עד כמה הוא בעצם רוצה להיות החינוך הממלכתי המשלים, כפי שיש מי שקורא לו, לחינוך הפורמלי, ועד כמה הוא רוצה להיות החינוך החתרני, החלופי, זה שמציג יכולת ליצור חברה אחרת. דיברנו, להרחיב על זה מן הסתם, דיברנו עם 10 אנשי מפתח בשדה, שהם גם פועלים היום, חלקם נמצאים כאן, נשמור על האנונימיות שלהם, ניתחנו גם מסמכי מדיניות, ואני אעבור בקצרה על הממצאים. קודם כל יש פה איזשהו משולש כזה, אני מקווה שהוא עוזר, חלק הוא עוזר, חלק לא, אם לא, לא נורא. בעצם אני הולך להציג 3 מתחים. המשולש הזה של שלטון מרכזי, מקומי, והתנועות והארגונים הוא לא חדש, למרות שהשלטון המקומי באמת הולך ומתעצם בשנים האחרונות. ואני אציג 3 מתחים. מתח אחד בין השלטון המרכזי למקומי, שקראנו לו ארצי ומקומי, לא מקורי, מתח שני בין השלטון המקומי והתנועות והארגונים שקראנו לו בעלות ושותפות, והמתח השלישי שהוא בעצם יהיה הראשון, ששמתי אותו ככה בין השלטון המרכזי לתנועות והארגונים, למרות שהוא רץ על כל הבמה, זה בעצם הפוליטי והמקצועי, ואני בעצם ארצה להציף את המתחים האלה, בלי להגיד מה הפתרון, אבל הממצא המרכזי זה שהחוק והיישום שלו 10 שנים האחרונות לקח את כל המתחים האלה וגביר אותם
עשה ככה כמו באקולייזר מאוד חזק, ועכשיו השחקנים השונים צריכים להחליט מה הם רוצים לעשות עם, עם הדברים האלה. אז כאמור, אני אתחיל עם הראשון שזה הפוליטי והמקצועי, אני לא אקריא את הציטוטים והפסד של כולנו, אבל אני אנסה להתייחס אליהם. והראשון, כמובן אברהם, מנהל ברשות המקומית, שמציג לנו את האתוס של המקצועיות, אפרופו הניאו-ליברליזם, שהוא הופך להיות היום בחברה שלנו פוליטי, זה נחשב נורא והיום, ומקצועי זה נחשב דבר הכי טוב, סימן שאלה למה, לא ניכנס לזה היום. ואנחנו רואים אבל כבר שמוטי, רכז בתנועות וארגונים, בציטוט השני אומר לנו שמנהלי מחלקות הנוער, שהם כביכול הדמויות המקצועיות שאמורות להחליף את הפוליטיקה הנוראה, אז הוא אומר, חבר'ה, גם למנהלי מחלקות הנוער יש אג'נדות, בואו לא נעצום עיניים, לכן הסיפור הזה של פוליטי ומקצועי יותר מטושטש של מה שאנחנו חושבים. הדברים היותר דרמטיים בהקשר הזה, מופיע בדברים של פיני, מנהל ברשות המקומית, שהוא אומר לנו דבר די קשוח, כי בעצם מה שאנחנו מבינים שהמקצועיות יכולה לטשטש את ההבדלים החשובים שיש בין התנועות ובין הארגונים ובין כל אחת מהתנועות לבין כל אחד מהארגונים, ואומר לנו פיני, חבר'ה, אותי לא אכפת לי פוליטיקה, לא מעניינת אותי אידיאולוגיה, אני רק רוצה מדריך מעולה, זאת אומרת, אנחנו מדברים על חינוך בלתי פורמלי כמקצוע פרופר, מגמה ששווה להבין מה היא עושה לפדגוגיה. נקודה שנייה שמדברת, שמציגה לנו סיגל, היא אומרת כלפי בני הנוער והתנועות, היא אומרת, תשמעו, מבחינתי לא יודעת אם הם פוליטיים או לא, שידברו על מה שהם רוצים, והשאלה שאני רוצה להציף כאן, האם לא היינו רוצים שמנהלת יחידת הנוער, זה יהיה האינטרס שלה להגיד, אני רוצה תנועות וארגונים פוליטיים, זה התפקיד של החינוך הבלתי פורמלי. אז אני אמשיך עם השאלות והסוגיות, ובמתח השני של הארצי ומקומי, אז יורם, מנהל במשרד החינוך, מספר לנו שבעצם המדינה נכנסת לאיזשהו תפקיד של בורר, זאת אומרת, כשיש איזשהו קונפליקט בין התנועות והארגונים לבין הרשות המקומית, עקב היישום של החוק, ומדינה הופכת להיות בורר, השאלה שאני רוצה להציץ כאן זה, עד מתי ניתן לגיטימציה למדינה להיות הבורר הזה? זאת אומרת, היום היא הבורר מתוקף תקנות וכן הלאה, אבל מבחינה לגיטימציה ציבורית, האם אנחנו רוצים שהמדינה תהיה הבורר? אני לא אגיד מה דעתי, אבל זו שאלה שחשוב להתייחס אליה. היבט שני מאוד מאוד חשוב בהקשר הזה של הארצי והמקומי, אני אומר לנו רונן, רכז בתנועות והארגונים, הוא אומר, תשמעו חבר'ה, אם תעבירו את כל הקולות הקוראים למשל לרשויות המקומיות, בהקשר שלו, נותן דוגמה לחברה להגנת הטבע, ולא יהיה פעולה של תנועה וארגון ארצי שפועל באופן עם העוצמה והכוח של תנועה וארגון ארצי, אז לא יהיה פה טבע. זאת אומרת, אם כל מה שהיינו צריכים להפריט ולהפריד את הפעולה להגנת הטבע לרשויות המקומיות, כנראה שהיכולת לשמור על הטבע הייתה נעלמת, ומכאן גם אפשר להסיק על היבטים אחרים של תנועות וארגונים ארציים. אני אדלג על השלישי, על הציטוט השלישי. אני עובר למתח השלישי המאוד חשוב של בעלות ושותפות, שבעצם מציב את אחת מהשאלות הכי פשוטות, של מי הילדים. עכשיו זה באמת המרואיינים מכל הקשת, חלקם אמרו הילדים שלנו, חלקם אמרו הילדים שלנו, זאת אומרת, מנהלת יחידת הנוער אומרת, אני אחראי, זאת אומרת, כל הילדים של הילדים שלי, ואז אני יכולה לתת אותם לתנועות והארגונים שיעשו פעילות כזו או אחרת, התנועות שחלקם קיימות עוד כאמור טרם המדינה, אז אומרות, מה זאת אומרת הילדים שלהם? זה חניכים שלנו, אבל זה, אני מדגיש את זה כי זה חלק מהשיח, וחשוב להבין מה אנחנו רוצים לעשות איתו, ואנחנו רואים שבהתאם סיגל, מנהלת ברשות המקומית, גם אמרה, הרבה פעמים אני מראה להם למי יש את המילה האחרונה, היא אומרת שהיא משתדלת לא לעשות את זה, אבל מדי פעם היא עושה את זה, כלומר, שמה את עצמה במקום של בעלות. לעומת זאת, מירי, מנהלת ברשות המקומית, אז אומרת, אני בגדול התפקיד שלי זה לייצר את התשתית הכי טובה לתנועות ולארגונים לפעול. בנקודה הזאת אני רוצה להעיר, באמת, דבר שהוא רחב בהרבה מהשיחה כאן, התנועות והארגונים הם לא עוד גוף מגזר שלישי, זאת אומרת, יש להם מאפיינים שונים ומהותיים, חלקם זה שהם פועלים באופן ארצי והוותק שלהם וכו', אבל זו שאלה מאוד גדולה, איזה מין סוג של שותפות אפשר ליצור איתם. אני אעבור לשקופית הסיכום כדי לעמוד בזמנים. והנחתי כאן שלוש סוגיות מסכמות שאני רוצה שתחלט להסביר אותן. הראשונה זה המילה המתוסברת הזאת, קזואיסטיות, שבמילים פשוטות זה אומר כל מקרה לגופו. כל המרואיינים אמרו לנו שבעצם החוק הוא מאוד ארטילאי.
ואפשר לקחת אותו לכל מיני מקומות. חלקם אבל ציינו את זה כדבר פחות טוב, שהוא מחורר, הוא משמר את שליטת המדינה, וחלקם אמרו, זה טוב שהוא פתוח, זה מותאם למצבים המגוונים של הרשויות המקומיות. אפרופו הרפורמה שהולכת ומתהווה שסגן השרה דיבר עליה, צריך להחליט איזה מין חוק אנחנו רוצים, באיזה מרחב אנחנו רוצים שיתקבלו החלטות על הקשרים בין התנועות והארגונים לבין הממסד, עד כמה אנחנו רוצים חוק שיחזיק את זה חזק ועד כמה אנחנו רוצים שזה יהיה פתוח. סוגיה שנייה מאוד חשובה זה הממלכתיות, זאת אומרת מה הנתיבים שדרכם בוחרת המדינה לפעול, והאם הם מטשטשים את היכולת להציב חלופה לקיים. עכשיו אני אגיד, אני בתור מי שמאוד תומך בקונספט שמדינה צריכה להוביל סדר יום, אומר גם שצריך לחשוב באיזה אופן היא עושה את זה, ובאיזה אופן היא לא עושה איזשהו מין חיבוק טוב לארגונים שכאמור מטרתם להיות גופים חתרניים. נקודה שלישית ואחרונה, שקשורה לנאו-ליברליזם, שגם הרבה מהמרואיינים דיברו על זה שבעצם מתבצע ביזור ללא תקצוב, זאת אומרת, יצרו תפקיד של מנהלת יחידת נוער, אבל לא נתנו לה תקציב. ואז אנחנו רואים פערים מאוד מאוד גדולים בין רשויות עשירות לרשויות עניות, זאת אומרת, הביזור הזה יכול להגדיל את אי השוויון. כמובן שהרשות גם תופסת את עצמה הרבה פעמים כמי שאמורה לתת שירותים לפרט, זאת אומרת, אני נותנת לו שירות פנאי של חינוך בלתי פורמלי ולא מייצרת אינטרס ציבורי, שזה גם כמובן מגביר את אי השוויון. ואני אסיים עם השאלה הזאת שפתחתי איתה, איך כל המגמות האלה בעצם השפיעו על החינוך הבלתי פורמלי והפדגוגיה שלו. זהו, עד כאן, זה שעמדתי בזמנים. כן, תודה רבה יובל, אנחנו באמת, אתם יכולים בינתיים לרשום גם בצ'אט, כמובן נפתח על כל הדברים האלה דיון בסוף המושב, ואנחנו נעבור וזה יפה שוב במעבר הזה של אקדמיה שדה לזהבה, מראיית ראשון לציון, לשמוע מה קורה שם. אז קדימה זהבה, עשר דקות שלך. תודה רבה. אז תכף אני קצת אתגבר על הקשיים שלי ב... אוקיי, דקה. תעצור שם את השיתוף, יובל. אני צריך כן, לעצור את השיתוף. טוב, אז ראשית, יובל, אני לא מכירה אותך, אבל אני בהחלט מתרגשת ממה שאמרתי, ממה שסיפרת. היה לי גם העונג לשמוע את מיכל, שהיא דיברה על נושא של השותפות. אבל אני רוצה להגיד לכם מהמקום שלי, דווקא ממקום של השטח, ואני בוחרת להיות שם, אני לא מאמינה בחינוך פורמלי, חינוך בלתי פורמלי. אני מאמינה בחינוך אחד. אני מאמינה שיש אופני פעילות שונים, ומשימות שונות. אבל מדברים איתנו על רצף חינוכי, אבל אנחנו מדברים על חינוך אחד. הילד מתחנך ביום שהוא נולד, ואנחנו מתחנכים לאורך כל החיים. הבחירות שלנו לראות את זה ברמה כזו או אחרת, הן סיבות של ארגון. הרצון שלי והשליחות שלי, וככה אני רואה את עצמי, מתמודדת עם עולמם הערכי של הילדים. עולם ערכי מאוד מאוד לא ברור, חשוף מאוד למדיה, עולם מורכב מאוד עם המון אתגרים, ואני יודעת ששותפות היא שותפות חשובה, ושותפות חינוכית, אם היא לא מאוזנת, אז היא הופכת להיות בעייתית. אני שמחה שבאתי לספר על ראשון אחרי יובל, כי אני רוצה לספר לכם על מודלים, יש לי שני מודלים שהקמתי במהלך שנותיי, ב-30 שנה האחרונות, שאני אחראית על תנועות הנוער בראשון. אחד היא תוכנית גדר, שתוכנית שהוקרה על ידי משרד החינוך, שמדברת על רצף חינוכי בשעות הבוקר, שהרכזים מגיעים בצורה מסודרת, כל אחד לבית הספר שהוא קרוב לתנועת הנוער, וכמדיניות עירונית בניתי מצב שתנועות הנוער נמצאות בחצרות בתי הספר כמבנה נפרד. זאת אומרת שאם ביום השואה יש עכשיו תערוכה שמכינים, נגיד הנוער עובד ולומד, כי יובל נמצא פה, אבל כל תנועות הנוער אצלי עושות את זה, אז המרחב שהוא מרכז נוער ותנועה בקריית גנים, פותח את השער לבית ספר, הילדים באים לתנועת הנוער בשעות הבוקר, יחד עם המורה, עוברים את התערוכה, מי שמספר להם על התערוכה זה מדריך צעיר, וזאת נקראת שותפות, שבעצם כל אחד מגיע ממקום החוזק שלו, מהיכולת שלו להגיד את הדברים. יש יתרון שילד מדבר לילד,
והיתרון הזה בא בשעות הבוקר, כאשר בית הספר מזהה את תנועת הנוער כמקום שיכול להעביר את המסר הערכי הזה, וזאת הזדמנות לתנועת הנוער בעצם להביא את הילד אחר הצהריים לפעילות תנועת הנוער. זה רצף חינוכי שבא ממקום של כבוד הדדי, שכל אחד מכיר את החוזקות של הצד השני ונותן להם מקום. אני פחות בעד שותפות שאחד בולע את השני. אני אספר לכם פה סיפור. ראשון לציון לפני כמה שנים החליטה, עד לפני 5 שנים תנועות הנוער היו המסגרת העירונית הכי גדולה של החינוך הבלתי פורמלי. 27 סניפים של תנועות נוער, מעל 7,000 ילדים, מעל 70 חבר'ה שמגיעים, שנת שירות, יופי של עבודה. לפני כמה שנים החליטו לבנות, כמשרד החינוך עודד את נושא של מרכזי הנוער, אמרו, וואלה, לא כל הילדים נמצאים בתנועות נוער, בואו ניקח ילדים שלא נמצאים בתנועות נוער, ונבנה להם משהו אחר. ויצרו פערים מאוד גדולים, כלכלית, שילד במרכז נוער לא משלם כסף, ילד בתנועת נוער כן משלם, וילד במרכז נוער אין לו מחויבות ארוכת טווח, ילד בתנועת נוער יש לו מחויבות של כמה פעמים בשבוע ולהדריך, וכל הפערים האלה יצרו לנו מציאות שהיא את הבעייתית מבחינת איזון, הלכנו אחורה, כי כולם רצו ללכת לנגן בגיטרה, לשמוע מוזיקה, ליהנות ולא להיות מחויבים לכלום. לשמחתי הרבה, אני הרבה שנים במערכת, וכולי נשמע, ולא אפשרתי לנושא הזה לקרות, ובניתי מודל חדש, שנקרא מרכז נוער בתנועה. מה אומר המודל הזה? המודל הזה גם עושה שונות בין תנועת נוער אחת לשנייה. אני, תפתחו לי את השיתוף, אני אכנס אליה. יש לך שיתוף, זהבה. רגע, אני לא מצליחה, מה עשיתי? תכף תראה. זה החלק החלה שלי. הלך העכבר. רגע. אני אמרתי שלפורמלי ולדיגיטלי יש יחסים מורכבים. נכון. אוקיי, הצלחתי? אני רואה את זה אצלי, אתם רואים את זה? אני רואה בדרך, עוד לא. אוקיי, רואים. אנחנו, בואו נראה. עכשיו כן. עכשיו כן? כן. אוקיי. אז מה עשיתי בעצם? אמרתי, בואו נעשה משהו שיהיה טוב לכולם. לקחנו בתוך שכונה, במקום לבנות מרכז נוער ותנועת נוער, יצרנו בית אחד, שהוא הבית, אם אתם רואים אותי, אני אעבור... רגע. אנחנו רואים את השקף הראשון רק, את שקף הפתיחה. אוקיי. אז עשינו, לקחנו, עשינו, אני עוד פעם את המודל של הנוער העובד, אבל זה נכון למחנות העולים, לשומר הצעיר, לנוער הלאומי ביתר. עכשיו נכנסתי תנועת מכבי צעיר לפרויקט הזה. הרעיון הוא כזה, אנחנו ניקח בית אחד, שהוא הבית השכונתי לנוער, הבית נוער, והוא יהיה מרכז נוער ותנועה, הוא יפעל. בחוזה הפעלה על ידי תנועת הנוער, על ידי תנועת הבוגרים של תנועת הנוער, אותה תנועת נוער של אותה שכונה, באופן שהוא יהיה לאורך כל השבוע. בעצם 3 ימים בשבוע הוא יפתח פיתוח תחומי עניין, אם זה מוזיקה, אם זה תיאטרון, אם זה נגריה, אם זה מועדון פתוח, אם זה חוג ספורט, אם זה ליגה, כדורגל, כל עניין וכו'. המקום הזה יכולים לבוא... וילדים השכונה שבוחרים לא להיות בתנועת הנוער. יחד עם זאת, בימי שני ושלישי ושישי או שלישי וחמישי, זה יהיה בית של תנועת נוער, תתקיים שם פעילות תנועת נוער. ובעצם מה שיצרתי מציאות שבתוך בית אחד, יש פה איזה שיתוף פעולה בתוך רשות מקומית עם תנועות הנוער, לקחנו את מה שנקרא האידיאולוגיה, את כוחות ההדרכה, את כוח האדם של תנועת הנוער, נתנו לו להיות מי שהוא, ואמרנו לו, אוקיי, יש גם ילדים אחרים, האתגר שלכם בעצם הוא להכניס אותם פנימה. ויצרנו פה בתים נהדרים, שיש שם, אני רוצה לחזור לשיקופית הראשונה שלי, שיש שם בעצם אפשרות לילדים שלא היו בתנועת הנוער, ובחודשי הקיץ
הם יוצאים איתם ביחד, פורים יש ילדים שלובשים חולצת תנועה, יש ילדים שלא לובשים חולצת תנועה, וזה בסדר, כי אתה יכול לבוא לזה ולבחור להיות בזה, וכשאתה בונה להם תלם של פעילויות, אתה יוצר מציאות למוביליות חברתית, שילדים יכולים לנוע מפה לשם, ואני חושבת שזה פה אתגרים שלא בין הפורמלי לבלתי פורמלי, אלא הבלתי פורמלי בתוך עצמו, זאת אומרת איך עיר מנהלת את החינוך הבלתי פורמלי שלה, בצורה שיכולה לאפשר מגוון יותר רחב של פעילויות מצד אחד, ושותפויות בין אוכלוסיות שונות, ואני חושבת שזאת הזדמנות נפלאה. אני חושבת שאת המסר הזה, אני חושבת שזה שאנחנו מאגדים צרכים ומשאבים ויוצרים שותפות מאוזנת וחינוכית, היא הדבר החשוב, ובפרקטיקה זה גם הדבר הנכון, כי אני אגיד לכם מה, יש מנהג לבעלי תפקידים שונים, לדעת יותר טוב מהנוער מה טוב שיש לו. לפעמים הוא מתקשט באיזה מועצת תלמידים או פרלמנט הנוער, שאפילו מכתיב לו ביום חילופי שלטון את מה הוא צריך להגיד כדי שראש העיר לא ייפגע. אז וצריך להגיד את הדברים הנכונים וגם צריך להגיד את התודות הנכונות. אני חושב שהדבר הכי חשוב שאנחנו צריכים זה לאפשר לבני הנוער, מה שאפשרו לנו, כי אני בגיל 16 הקמתי תנועת נוער, את נוער לנוער בראשון לציון, לתת לבני הנוער את האפשרות להיות מי שהם, בעצם לתת להם להתנסות בתפקידי מבוגרים, זה מה שהפך אותם אחר כך בצבא לכל כך משמעותיים, זה מה שהפך אותם למנהיגים בעתיד, ואני חושב שהנושא הזה חשוב, ואנחנו פחות מקדישים לזה, אני מראה לכם פה את התשתית הארגונית, לפעילות החינוכית של המודל. נצטרך זה, ככה, לעוד דקה. עוד דקה? כן. ואני אגיד את הדברים שאני באמת חולה, אם הפעולות שלך גורמות לאחרים ללמוד יותר, לחלום יותר ולעשות יותר, אז אתה מנהיג אמיתי. אני בוחרת להיות מנהיגה. בוחר כל הדגים האלה, אל הבתים שהקמתי פה בעיר, כי מרכזי נוער בתנועה. היום העיר יודעת לשוחח את השיחה הזאת. אז תודה רבה. אני חושבת ש... צמצמתי לי את הזמן, אם תרצו אני אראה לכם סרטון קצר ממודל שאני עושה עם תוכנית גדר של בתי הספר, איך תנועת הנוער, זה 3 דקות, אם בא לכם אני אראה. אז אולי בסוף, אם יהיה לנו זמן בסוף הדיון. בסדר. בסדר, יופי. תודה זהבה. תודה רבה. מרתק, תודה. נבוא לבקר, לא רק נראה בסרט, נבוא לבקר. אז תרשו לי עכשיו להעלות את הסרט, זה ממש סיפר את הסרט. אני לא אפריע לאמיר ולאתי, אבל אני מבטיחה לך שאני אבוא לבקר עם הסטודנטים, זה בטוח. את הלוז אני מבטיחה לאמיר ואתי, תודה. בואי נהיה אופטימיים, אני אשתדל לעשות את זה קצר, ויכול להיות שאנחנו באמת נצליח בסוף, גם עוד להשאיר כמה דקות לסרטון. זה בעצם ההצגה האחרון שלנו להיום, ואני כבר מתנצל בשם, אמרנו, החינוך הבלתי פורמלי הוא כאוטי. אז מוריאל, שהייתה אמורה להציג את המצגת הזאת, המשותפת ביחד איתי, נשאבה, הם בעצם מטפלים כרגע במועצה האזורית חבל לילות, בטיפול בעולים מאוקראינה, מאוד דחוף, מאוד ראוי, היא תנסה להיכנס, אני לא יודע אם היא תצליח או לא, אבל היא מוסרת התנצלות, אז אני ככה אצג אותה, ובעצם מה שאנחנו מראים פה, ועם זה אנחנו נסיים ונצא לדיון, זה בעצם עוד איזשהו case study, לגבי השותפות הזאת. וכשהיא קורית בתוך המרחב המקוון. אנחנו בעצם לוקחים נושא, יכול להיות, זה במקרה נושא שבו אני עוסק ביחד עם מוריאל, שהוא קידום מוגנות וחוסן במרחב הדיגיטלי, במועצה האזורית חבל אילות. מוריאל, כבר אנחנו רואים את התפקיד שלה, היא רכזת המוגנות והחוסן הקהילתי, אוקיי? עובדת המועצה האזורית ואחראית על כל הדבר הזה. התפקיד הצנוע שלי היה פה לתת ליווי והנחיה מקצועית בתחום התוכן הזה, של מוגנות וחוסן. מי שרוצה לנסוע בואכה אילת למועצה האזורית חבל אילות, במילה, מי שפחות מכיר, קודם כל היא ענקית, אוקיי? 13% משטח מדינת ישראל נמצא במועצה האזורית חבל אילות, אוקיי? 13 מועצה שמתפרסת שם על כל אזור הערבה, 13 יישובים, 6 קיבוצים שיתופיים, 4 מתחדשים, בסיס צבאי אחד של עובדה, 2 מוסדות לימוד אזוריים, יסודי ועל יסודי, נמצאים שם ביוטבטה, ומערכות חינוך חברתי שפועלות בעצם בכל היישובים. עכשיו, יש איזה יתרון, אני כפר סבאי,
וכשאני רואה מה קורה למשל במועצה האזורית, איך הילדים מגיעים באוטובוס הצהוב, בשעה 2 מבית הספר, ומיד נקלטים למשהו שם, כל מקום יש לו את השם שלו, שנקרא כוללת, ובעצם מיד נקלטים להמשך עשייה של חינוך בלתי פורמלי, זאת אומרת, זה לא ה-30% שדיברנו עליהם בבוקר, זה 70 או 80 או 90%, זה בעצם ההמשך הישיר של היום שלהם, ורק אחר כך הם בעצם יגיעו הביתה לבתים. אנחנו מדברים היום על שותפות, ככה היא נראית בעצם, סביב הנושא הספציפי הזה, אוקיי? של מוגנות ומניעת פגיעה ברשת, שבו עסקנו, זה יכול להתאים כמובן לעוד דברים. הרשות המקומית בעצם אומרת, אני אתכלל את זה. אני אכנס ואתכלל את כל הדבר הזה. מה זה אומר? זה אומר, אני אחבר את צוותי החינוך הפורמלי והחברתי, אוקיי? ביישובים, דיברנו על זה, ותנועות הנוער שפועלות שם, יש שם הקומונה של המחנות העולים וכולי. כמובן הילדים והנוער, הם שותפים פעמיים, הם גם לקוחות, הם גם שותפים בתכנון. אוקיי? מאוד מתחבר גם למה שדיברנו בבוקר, על מועצות התלמידים והנוער. שום דבר איתנו בלעדינו, אוקיי? אותו דבר פה, הורים, לפחות ספציפית בנושא הזה של חוסן, מצבי סיכון, ספציפית פגיעה ברשת, בלי ההורים, בלי שיתוף פעולה של ההורים, הדבר הזה לא יתקדם. כמובן בתוך הרשות, גורמי הטיפול, הרווחה, השפח, גורמי האכיפה, משטרה, היא בגלל שבערך, מי שקצת מכיר את נתוני 105 למשל, יודע שבערך 2/3 מהפגיעות בילדים ברשת חצו את הרף הפלילי, ולכן לצערנו, המשטרה חייבת להיות מעורבת בהרבה מאוד מהדברים האלה שקורים. וזה מקרה בוחן, זאת אומרת, אוקיי, שבעצם מזמינה לשותפות, מזמינה לשותפות של הבלתי פורמלי והפורמלי, בתוך המרחב המקומי, למה? כי האלימות הזאת והפגיעות ברשת היא קודם כל חוצה מרחבים, היא חוצה גילאים, זה לא קורה רק, זאת אומרת, אירוע כזה יכול להתחיל אחר הצהריים ברשת, ולהתגלגל מהר מאוד לאירוע אלימות, בתוך בית ספר, בבוקר, ולחזור לרשת ולחזור לבית ספר, אין לנו כבר יותר את העולם הזה של זה קרה ברשת, זה קרה בפיזי, אוקיי? הדברים האלה היום לגמרי, גם אגב מבחינת החוויה של הילדים, אין הבדל, זה הם חיים ברשת ומחוץ לרשת בצורה משולבת, אוקיי? אז מפה יש את הצורך והאתגר הזה, הוא באמת, אם האתגר קורה בכל שעות היממה, אז גם השותפות וגם ההתערבות צריכה לתת את אותו מענה בכל שעות היממה ובכל המרחבים שהילדים נמצאים פה. אז בעצם נוצרת פה הרשות המקומית, דיברו גם בבוקר על הרפורמות ועל ה... אנחנו רואים פה באמת את העלייה של הרשות המקומית מאוד מתחזקת, נעמדת במרכז הפיבוט, במרכז המעגל, ואומרת, הרשות המקומית אומרת, אני אמפה את האוכלוסיות ואת התופעה והנתונים. לצורך העניין, אמרנו, מוגנות ברשת, זה יכול להיות עוד נושאים. אני אבנה תוכנית התערבות, יישובית, של כלל הגורמים, כמו שהראיתי קודם. אני אאגם דרך הדבר הזה משאבים. יש דברים שקורים בבית ספר, יש דברים שקורים בבלתי פורמלי, בואו נאגם, בואו נתאחד, חבל שכל אחד יעבוד בנפרד ובמקביל, נדייק את התכנים לכל קהל יעד, אוקיי? נעביר את זה, אוקיי? על ידי מנחה, לא שאני הבנתי את הכל, אבל הנחיתי מקצועית את הדבר הזה, ולתת איזשהו רצף מענים לילדים, לנוער, להורים, אוקיי? ולצוותי החינוך. בסוף, דרך השותפות הזאת, הרי בסוף, כל האירוע הזה נועד כדי, אפשר למגר את התופעה, אבל לפחות לצמצם, אוקיי? חסכנו פגיעה בילד או ילדה, אנחנו יודעים איך נראות פגיעות ברשת ואת המשמעויות שלהם, אז היה שווה. ובעצם הרעיון היה בשותפות הוא לייצר שפה רשותית, אוקיי? יחידה לכל האירוע הזה שנקרא מוגנות ברשת, כדי שבפורמלי ובבלתי פורמלי וברווחה ובשפח ובשיטור הקהילתי וההורים, כולם מבינים, כולם מכירים, כולם, בעצם משלבים ידיים סביב הדבר הזה, עם הרבה מאוד הרצאות, גם לילדים, גם לצוותי החינוך, גם לחינוך החברתי, גם למנהלי החינוך שנמצאים ביישובים, המדריכים, השינשינים, ההורים, בעצם כולם היו שותפים פה בתוך המעגל הזה, ובתוך השותפות הזאת. אז אני חושב שפה באמת רצינו להראות מקרה בוחן אחד של נושא שהוא באמת נושא מורכב, רוחבי, שנוגע בהרבה מאוד אנשים, כמו כל נושא
האלימות והפגיעה ברשת וברשתות החברתיות, ואנחנו יודעים מה קורה פה, בעצם לראות רשות מקומית שאומרת אני אטפל בזה בכל הצירים, ואחבר לזה לא רק את בתי הספר, אלא גם את המסגרות החברתיות, גם את תנועות הנוער, גם את ההורים, גם את אנשי המקצוע, ככה בעצם נשיג איזשהו אימפקט. אז שוב, זה הכל עבודה של מוריאל, אוקיי? אני כאילו הצגתי את זה, כאילו זה אני רק קצת יעצתי והנחיתי בדבר הזה לרשות המקומית, אבל זה הכל עבודה של מוריאל, שעושה עכשיו עבודה נורא חשובה עם קליטת עולי פליטים מאוקראינה. אז מה שנעשה בשלב הזה, אני מציע ככה שנפתח את הבמה להתייחסויות, לתגובות. הייתי רוצה לשמוע מילה מוולריה, ניסיתי לתת לך קודם ורצנו בתוך הדברים, אז אולי את רוצה ככה להוציא אותנו לדיון. תודה רבה, אמיר. בטח. וקודם כל תודה רבה לכל... אולי תגדיל את התמונה שנראית לך? כן, רגע, אני אגדיל אותך. ספוטלייט. יופי, תודה. אז קודם כל תודה רבה באמת לכל הדוברים והדוברות, היה מושב מרתק. אני כמרצה שמלמד חינוך בלתי פורמלי, הדבר הראשון שממש הרגשתי, מעבר להתרגשות, הצורך לקשר בין אקדמיה ושדה, הדבר הראשון שבא לי להגיד, אני רוצה להזמין את כולכם לקורס שלי, זה פשוט כל סוגיה, זה כל, אני ראיתי, הראש שלי היה ככה, וסחרור מרוב הקשרים, אז קודם כל תודה, זה היה מאוד מרגש ומרתק מה ששמעתי, ואני אזמין אתכם לקורס, אז תתכוננו. ולגבי שאלה ספציפית, האמת שמה שאני הכי הייתי רוצה זה לשמוע דוגמאות קונקרטיות. זאת אומרת, אם אני הולכת להרצאה הראשונה, נעמי, את אמרת שהשדה, המחקר, שם דגש לסוגיות שונות מאשר מה שקורה בשדה. שבשדה קוראים דברים מרתקים, ושבאקדמיה ובמחקר שמים דגש במקומות אחרים. הייתי מאוד שמחה לשמוע דוגמה קונקרטית לזה, שלמה שאת אמרת, וגם יובל, מבחינת המתחים שתיארת שמרתקים, אולי דוגמה קונקרטית אחת ששמה בשר לסוגיות שהצגת, וכמובן שלושת הרשויות המקומיות בעצם כן נתנו לנו דוגמה של עבודה שהם עושים, אז זהו, בזה אני אפתח את הדיון. תודה רבה, באמת, זה היה מרתק. אז אני אתחיל ואגיד שכמובן בכיף גדול, אני אשמח לבוא. ואמשיך ואומר שבאמת סוגיות כמו הסוגיות שהוצגו כאן, עכשיו אני חושבת שבעצם אולי מפאת קוצר הזמן לא הצלחתי לדייק, אבל עיקר העניין בעיניי הוא שבעצם במחקר הבלתי פורמלי אין הרבה מרחב. כי כשאתה מגיע בתור דוקטורנט, אתה צריך להתבסס על משהו קיים. ולכן רוב המחקרים שמתבצעים בבלתי פורמלי מחוברים למשהו שכבר נחקר קודם לכן. ואז האפשרות לפתוח דברים רחבים בבלתי פורמלי, אני יכולה להגיד לך על הדוקטורט שלי, הוא היה מלחמה. זו התחושה. זאת אומרת, בדיעבד יכול להיות שהייתי עושה הרבה דברים אחרת בשביל להקל על עצמי, במבחן התוצאה אני מאוד מרוצה, שזה מה שבחרתי לעשות, אבל זו מלחמה. הרבה פעמים כשאתה מגיע לחקור, אתה אומר, אני אלך בדרך הקלה, אסיים את הדוקטורט שלי בארבע שנים, ואצא לדרך. וברגע שאתה בוחר משהו שהוא לא נחקר, או שהוא רחב יותר, אז אתה לא יכול לעשות את זה. ובעצם יש מחקרים, כשאמרתי מחקרים ספציפיים, הם מחקרים שיותר מחוברים למשהו שכבר נחקר. ואז את המנעד הזה, של בעצם דברים כמו הדוגמאות שראינו, יש עוד כל רשות שאנחנו ניגע בה, תיתן דוגמה שלא הכרנו קודם. זו התחושה ש... אני חייתי בה בתוך השדה הרבה מאוד שנים. ובעצם כל הדוגמאות האלה מצטרפות לחינוך בלתי פורמלי, משמעותי, ייחודי שיש בארץ, בהרבה מאוד מובנים. ובחוויה של הבלתי פורמלי באקדמיה זה לא נמצא שם. זאת אומרת, לא שאני לא חושבת שיש מרצים שמדברים על זה או מציגים על זה, את זה, אבל האם יש מאמרים שדנים בנושאים האלה? ולפעמים גם יש משמעות לזמן, זאת אומרת, לפעמים עד שאנחנו נתחיל לחקור משהו, הוא כבר יצא מהמדף, יצא מהאופנה, ידרוש שינויים וגמישות שאנחנו מאוד מכירים בבלתי פורמלי, אז אולי אין לזה מקום. אבל צריך רגע לדבר את זה,
ולראות איך גם הדברים קטנים, אנשי הבלתי פורמלי חוקרים בלתי פורמלי, כי לדעתי פעמים רבות הם לאו דווקא חוקרים את הבלתי פורמלי המובנה למחיצה, אלא דברים ליד, הרבה מאוד תנועות נוער. זה ככה, בגדול, אני לא רוצה לגזול את הזמן של האחרים. תודה. תודה. הייתי רוצה גם לשמוע ככה ולקבל התייחסויות מי שככה מנחה איתי בשותפות את המושב הזה, דוקטור אתי אייסלר, כמה מילים שלך. תודה אמיר, כמה מילים קצרות. אני שוב רוצה לשים ככה בפוקוס ולחדד את נושא ההגדרה של החינוך הבלתי פורמלי, על אף שזה נשמע שחוק ודיברנו על זה וכמה עוד אפשר וככה, ועדיין יש אמורפיות באוויר. מה זה? נקודה שנייה, אני שומעת יותר מדי וגם היום איזושהי זהות מושגים בין החינוך הבלתי פורמלי ובין עבודת נוער. האם זה כך? האם באמת החינוך הבלתי פורמלי הוא עבודת נוער, או שעבודת נוער היא חלק מהחינוך הבלתי פורמלי? נקודה נוספת, תפקיד הרשויות המקומיות, השלטון המקומי. אני חושבת שזה עניין מבורך, אבל אני רוצה גם שנשים לב כאנשי חינוך, שככל שהרשויות המקומיות מעורבות יותר, הדיפרנציאציה גדלה יותר, וככל שהדיפרנציאציה גדלה יותר, חוסר השוויון גדול יותר, וככה יוצא שילד באילות או ברמת השרון עשוי לקבל יותר ממקומות אחרים, אוקיי? כי זהו כבר אחריות הרשות, וכאן אני נכנסת לדברים שאמר יובל, מנושא הפוסט-מודרניזם, ואיך אנחנו מגלגלים את האחריות מהמדינה אל השלטון המקומי, שנזהר. נקודה אחרונה, הייתי מאוד ככה מבקשת להתעלות שוב ביובל ולהעלות על נס את זכרה של דוקטור דיאנה קלר סילברמן, שהיא באמת מהאימהות המייסדות של העיסוק האקדמי בתחום החינוך הבלתי פורמלי, ולהגיד לה תודה, יהי זכרה ברוך, תודה רבה לכם. אני מאוד מתחבר לזה, הייתי סטודנט שלה. גם אני. גם אני. יובל, אפשר גם להתייחס מהקהל או שזה... כן, ברור, זה הבמה פתוחה. אז אני אשמח, תודה רבה לכולם, זה באמת היה, זה עורר הרבה מאוד מחשבות ותובנות. רות קנולר, מנהלת אגף במינהל חברה ונוער, אני רוצה לדבר על שלוש נקודות שעלו כאן, שאני חושבת שהן מאוד חשובות לעולם של הפיתוח של הפרופסיה והחיבור בין האקדמיה והשדה בתחום של חינוך בלתי פורמלי. קודם כל, אני אתחיל דווקא אולי מהנקודה שאתי העלתה, את הנושא של עבודת הנוער. עבודת הנוער היא בעצם נמצאת במיקוד. נכון שחינוך בלתי פורמלי הוא אפשר להתייחס אליו ולהתבונן אליו לאורך כל שנות החיים, זאת אומרת גם לגיל השלישי וגם אנחנו גם רואים את זה דרך חברת המתנסים. אבל מערכת החינוך היא מערכת שמטפלת בתלמידים ובנוער, והמנדט שלה, ובטח ובטח מנהל חברה ונוער, זה עד גיל 18, אולי צעירים השנה שלפני הגיוס הצבאי. כל שאר המערכת שקשורה לחינוך בלתי פורמלי, וכל העבודה שלנו עם המבוגרים, ויש המון עבודה, אנחנו הרי בסופו של דבר הסוכנים שלנו, הם באמת הם מי הם? המבוגרים, מנהלי מחלקות הנוער, המסלולים, אבל הכל ממוקד לנוער, שם המיקוד, זה המנדט, איתם אנחנו עובדים, ולכן מבחינת מערכת החינוך אין לה פה שאלה, אלא מבחינת באמת שאלות אקדמיות, שכמו שאת צודקת, לכל העולם של החינוך הבלתי פורמלי, ולכן זה שני דברים שונים. זה הדבר אחד. רות, אני רוצה לשים פה את סימן השאלה. אני התכוונתי לשים פה סימן שאלה. כן, אני חושבת שבמערכת החינוך, אם אני שרת החינוך, אז אין לי פה סימן שאלה במובן הזה, כי אני אחראית עד גיל 18 נקודה, זה בכלל לא התחום ה... אז זה לא התחום המנדט שלי, ולכן אני שמה את זה רגע אחד לשולחן, למה אנחנו כל כך עושים את ההקבלה לנוער? כי אף אחד לא מינה מנהל מחלקת נוער בשביל לטפל במבוגרים של הרשות המקומית, אלא מינו אותו בשביל שיטפל בנוער. לשם הופנו המשאבים, זה סוגיה אחת. והדבר השני שנגזר מזה, ותודה לך אתי שאלת את זה, כי אני חושבת שמאוד חשוב באמת לדבר על החידוד הזה, הדבר השני הוא הסיפור של ה... של הנתונים. תראו, אחת הבעיות בעולם של החינוך הבלתי פורמלי זה שהעבודה של אנשי השדה, מה שעלה כאן מאוד מאוד חזק מהדוברים, זה העניין הזה שבעצם השטח לכאורה תמיד משיג את האקדמיה. השדה משיג את האקדמיה, האקדמיה רודפת אחרי השדה, היא רוצה לנתח את הסיטואציות, ודרך זה להוציא תובנות שאחר כך אפשר לעבוד עליהם, לבנות מדיניות וכדומה. אבל מה בעצם קורה?
מה שקורה זה שעבודת השטח, עבודת השדה בעולם החינוך הבלתי פורמלי, בשונה מהחינוך הפורמלי, היא איננה עבודה שמגייסת נתונים. יש בעיה קשה מאוד בנתונים. כשאתה רוצה לצאת למחקר ולשאול שאלה, אין לך את הנתונים. אנחנו יושבים הרבה ישיבות יחד עם המדען הראשי, אנחנו כל הזמן, יש לנו כסף לפעמים, כסף קיים, ואנחנו לא מצליחים לחבר את השאלה כמו שצריך, כדי שיש לנו שאלות נהדרות, חשובות, שהם יוכלו לעזור לנו לקדם את הפרופסיה. אין נתונים. ולכן יש כאן איזשהו סיפור גדול שצריך יהיה לדבר עליו, שחלק מהעבודה והשגרות העבודה שלנו, איך שגרות העבודה שלנו נכנסות עם נתונים, כי מה קורה עם, עם המנהל מחלקת הנוער או אנשי החינוך הבלתי פורמלי? אנחנו כל כך כולנו, גם אני שמה, אנחנו כולנו כל כך אנשי מעשה, שאנחנו רצים ואנחנו עושים ואנחנו מקדמים, ואנחנו לא עוצרים רגע אחד כדי לדבר על מדדים, לדבר על נתונים, כדי להסתכל קדימה ולהגיד איך אנחנו עוד מעט נוכל לאסוף אותם, והסיפור של נתונים הוא סיפור גדול וצריך לדבר על זה. והדבר האחרון, זה שבסופו של דבר, וזה מתחבר לנקודה האחרונה, שהחינוך הבלתי פורמלי, בסוף כולנו פה, וכל אנשי השליחות, וכל הדוברים הנהדרים שהציגו כאן, כולנו בסופו של דבר מאמינים שהחינוך הבלתי פורמלי הוא כלי לצמצום פערים. בסוף אנחנו מדברים על הדבר הזה. ולכן, אם אנחנו מדברים על הדבר הזה, אז נכון שאנחנו יכולים לדבר על הגדרות החינוך הבלתי פורמלי ולחדד אותם, האם זה תפיסה, האם זה מרחב, האם יש לזה את ההגדרות, וכל הזמן אנחנו שם עובדים על זה, וצריך עוד לעבוד על זה, וצריך להשקיע בעולם המחקרי כדי לדייק את הדברים. אבל בסוף, הפער הוא יושב בין התפיסה של מערכת חינוך רחבה, שהיא מסתכלת על אוסף של כלים לצמצום הפערים, לצמצום פערים, והחינוך הבלתי פורמלי שם הוא עדיין לא הוא נמצא בשיחות הסלון של יום שישי, אבל הוא לא נמצא בדיונים הפורמליים של הממשלה כדי להגיד זה הכלי, והוא הכלי המרכזי לצמצום פערים, וזה נשת אולי המשימה המשותפת של כולנו. תודה רבה. תודה רות, ואולי הייתי מוסיף לזה גם צמצום הפערים וגם כל הנושא החברתי רגשי, כל הנושא הסלי שנהיה כל כך במרכז, זה בתוך ה-DNA, כמו שנאמר בבוקר, של החינוך, לא צריך להכשיר מדריכים בתנועת נוער לסל, הם נולדו בקורס המדצים שלהם בכיתה ט' בקיץ, לעשות סל. ואנחנו נגיד ש-30 שנה אנחנו יושבים, זה נכון שהתנועות הנוער זה כלי כל כך חשוב, אבל אנחנו כבר 30 שנה עם אותם היקפים ואותם מספרים, אנחנו מדברים על 350 אלף בני נוער שמתוכם רובם הם עד כיתה ח', הם לא מכיתה ת' עד י' ב', ואנחנו צריכים לראות איך אנחנו פורצים את הדבר הזה, תנועות, ארגונים, לא משנה, ואיך אנחנו בעצם מגיעים, יש 2 מיליון חברים, לא 350 אלף. כל הכבוד רות על האומץ להגיד את הדברים, כי אנחנו בדרך כלל נוטים לא להסתכל עליהם. אף אחד לא יגיד שחינוך בלתי פורמלי במדינת ישראל לא חשוב. כולם יגידו כמה חינוך בלתי פורמלי. אנחנו לא צריכים להגיד כמה הוא חשוב, אנחנו צריכים להגיד. אז אני רוצה אמיר לנצל את המעמד שלי פה ולהגיד משפט אחרון בהמשך לכל הדברים שנאמרו ולהדגיש אחד מהממצאים החשובים שנשים מאוד לב שבמרוץ שלנו למצב את החינוך הבלתי פורמלי במקום מרכזי יותר בתוך ההוויה הישראלית ומערכת החינוך הישראלית לא נהפוך להיות מקצוענים יש הבדל בין לעשות דברים בצורה מקצועית לבין להיות מקצוען במובן הזה של לשים על נס את הפעולה הפרופסיונלית, האקדמית הזאת. כי זה מה שלדעתי אחד מהדברים שעלולים לחסל את היכולת של החינוך הבלתי פורמלי להיות פוליטי, חתרני וכזה, רק בהיותו כזה הוא יוכל לפעול לצמצום פערים. אחרת הוא עוד בית ספר, ובשביל עוד בית ספר אני לא בטוח שצריך את החינוך הבלתי פורמלי. אוקיי, אני אגיד, בשעה 12 כבר מתחיל המושב הבא, לא יכול לגזול לכם מההפסקה, אני מוכן כמובן עוד להישאר פה כמה דקות, אם היא מרשה, או שאת רוצה שאני בכוח. לא, לא, זה לא טוב לבריאות, אנשים חייבים לקום 10 דקות לעשות את ההליכה, לא לשבת. ניפגש ב-12 באותו לינק. תודה, מירי שומרת עלינו. הנה, מירי שומרת על ה-well-being, על הסל שלנו. נתראה, תודה לכם ונמשיך בחיבורים. אני מבטיחה להגיע גם לבקר. תודה.